עכשיו בוא נתקדם. הוא רץ 100 מטר, עכשיו יש לו את 100 מטר האחרונים. אם הוא ממשיך לרוץ אותם, 20 שניות הוא עבר. עכשיו הוא אומר, אז אומרים שאני ארוץ אלך. אני בכל מקרה אגיע. הוא אומר, אז במקום בשעה אני אגיע בחמש שעות. אבל זה לא נכון. אם אתה תרוץ לאט, אם אתה תלך לאט, יכול להיות שתגיע בעוד 3 ימים, ויכול להיות שגם בדרך פתאום יבוא מישהו ויעיף אותך ולעולם אתה תגיע, גם זה יכול להיות. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בדיוק במצבך, רק קצת יותר טוב. נסביר לך במה אני במצבך ובמה אני יותר טוב. אני בדיוק במצבך. אני גם רוצה להיות מאושר, גם לא רוצה להיות מאושר, גם רוצה שיהיה לי טוב, גם לא רוצה שיהיה לי טוב. בדיוק כמוך, אותו סיפור, אני גם חצי בגן עדן, חצי בגן עדן, אותו סיפור. אלא מה? שאני לפחות מבין שאני לא באמת רוצה להיות כולי בגן עדן. לכן אני לא מתלונן על זה שאני בגן עדן. כי אני מבין שאם אני הייתי רוצה להיות בגן עדן, הייתי בגן עדן, הוא היה רוצה שם. עכשיו, למה פה? כי אני רוצה להיות פה, כי אני לא באמת רוצה להיות שם. אבל אתה לא קולט למה המצב שלך הוא מושלם. למה הוא מושלם? כי אתה רוצה אותו. זאת אומרת, אני רוצה אותו, אני לא רוצה אותו. אני לא רוצה אותו באופן מושלם. עכשיו, אם תהיה אמיתי עד הסוף, אתה תראה שאתה כרגע, באופן מושלם, רוצה גם לקטר וגם לרצות וגם לא לרצות וגם זה המושלם עצמו. אבל איך תצליח לראות את זה? על ידי שתהיה אמיתי באופן מושלם. אז אנחנו עוד פעם בפרדוקס, אבל אני לא רוצה אותה אמיתי באופן מושלם. אז תסבול, אני לא רוצה לסבול. אז תתאמץ, אבל לא רוצה להתאמץ. נו. עכשיו, אני באופן מושלם, מבין שאני לא רוצה להיות באופן מושלם. אז זה מושלם לי שזה לא מושלם. כאילו, גם אני לא במאה אחוז, תראה, מצד אחד אני רוצה את האושר, שיהיה לי טוב. עובדה שאני פועל בצורה שאתה עשה לי טוב. ומצד שני, לא באמת רוצה שיהיה לי טוב, כי אם הייתי רוצה שיהיה לי טוב, אז אולי בכלל הייתי שותק ולא עושה שום דבר, בשנייה אחת נעלם. זאת אומרת, אני גם רוצה וגם לא רוצה. אבל אני לא מצפה שזה ישתנה, כאילו אני לא מתלונן למה אני לא מאושר, כי אני מבין שאני לא רוצה את זה. הסיפור של השאלה, אם אני שואל את עצמי שאלה, למה אני מצפה? ומה אני מצפה? תקשיב, אני אמרתי לך, ואני אחזור ואגיד עוד פעם, אני לא נותן לך תשובות לשאלות, כי זה לא משנה התשובות, זה משנה משהו בתוכך, אני יכול לתת לך מלא תשובות. אתה יכול לשאול עוד שאלות ולהגיד למה עברתי נושא. אבל משהו בתוכך רוצה את התשובות, אבל לא באמת רוצה אותם. כי אתה לא באמת שואל. כאילו, אתה שואל, אבל לא במוכחים. מובין שאין תשובה לתת. לא משנה לי מה. תקשיב, אתה אומר למישהו, אני מאוד רוצה להחזיק את זה, ואתה כאילו, הוא שם לך וזה נופל. תחזיק, תחזיק. תחזיק, תחזיק. אני מאוד רוצה אהבה. אבל מה זה אהבה? כאילו... תקשיב, אתה בסנפלינג. תקשיב, אתה בסנפלינג. צריך לקשור חבל, נכון? אתה צריך לקשור אותו. אם תקשור אותו ככה ככה, מה יקרה? לא גולש. לא, אתה לא, נכון, לא גולש. אין דבר כזה, תראה, בוא נקשור אותו, אבל לא צריך, בוא נקשור אותו מספיק. מה זה מספיק? או שהוא קשור, או שהוא לא קשור. נכון. אתה אומר, תראה, עכשיו זה לא רק אם הוא קשור או לא קשור. אתה אומר, יכול להיות שעכשיו הוא קשור, אבל האם גם בעוד 5 שעות עבודה הוא יחזיק לי קשור, או שהוא קשור לי לרבע שעה הקרובה? מה זה לרבע שעה הקרובה? אם פתאום תהיה רוח, מה, אני פול? אני רוצה לדעת שהוא קשור, קשור. זהו, שגם מרוח שערה אני לא נופל. סגור סופי מקרמטי. אם לא, אני לא עולה על המתקן, נכון? אם לא, לא עולה. אם הוא יחל אותו, תקשיב, למה אתה מתאמץ לקשור אותו למקרה שאולי תהיה רוח? עכשיו יש רוח? אין רוח. קשור אותו, זה מספיק. עכשיו זה עומד, עומד, מה אתה צריך מאכפת לך לעבוד 5 שעות? אתה אומר, לא, ואם פתאום אני איתקע, מה, אני פול? צריך קשור הרמטי. כי אתה מכבד את עצמך כדי להתייחס ברצינות. אבל אם אתה היית קושר חלקי, אתה יודע מה קורה, היית נפצע, היית זה, תקלות, אתה מבין? כי זלזלו בכלל הבטיחות, אתה אומר, יש כלל הבטיחות. לא חורג מהנהלים. וכמה פעמים קופץ את חבורת המחשבה, עזוב, מה זה משנה, מה זה חבורת בטיחות, אתה אומר, לא. אבל בוא אתה מדבר על... וזה יותר חמור. אבל בוא אתה מדבר על עבודה שאין איזה משחקים. יש משחק התאמץ. יפהב, ופה. או לא? הוא לא יכול לקרות, נגיד לקרות. אתה לא מתעורר. לגיטימי. לא, לגיטימי. אני אעשה פה כבר עבודה שאני לא חוזר לבית. וגם זה. פה אתה כבר מחוץ לבית. אתה עכשיו נמצא מחוץ לבית כבר, אני מסביר לך. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. להיות פצוע, לא לחזור הביתה, זה דרמטי בשבילו. אבל מה שקורה לו פה, טוב, אני רוצה, אני לא רוצה. זה בסדר, זה בסדר. אבל אל תצפה למעבר למה שאתה נותן.
זה בסדר, זה בסדר גמור איך שאתה עכשיו, זה בסדר גמור, זה מושלם. מושלם, עכשיו, אתה אומר, תראה, בעבודה, אני לא אקשור, אני נופל פצוע, אני מרגיש את הכאבים אחר כך חודש, רצוף, חודשיים, זה יקם בי חזק. פה, מה? אז לא הבנתי, מה אכפת לי, הבנתי, לא הבנתי, כן, מה זה משנה? כל בולשיט, נכון? בסדר. אתה אומר, לא, אני חושב זה, זה בסדר, אבל אל תצפה לקבל מעבר למה שאתה נותן. זה הכל, תהיה אותנטי, תבין? כי אני הייתה שואל שאלות עמוקות, מה זה קיים? אני אתן לך את התשובה. עכשיו אתה מבין אותה כמה ששאלת. תבין, אתה מבין את התשובה לפי כמה רציני היית ששאלת. שאלת ככה, הבנת ככה, שאלת ככה, תבין? סיכום, את הבנת? עכשיו, ואני חוזר עוד פעם, זה בסדר גמור, המצב איכשהו עכשיו, זה בסדר גמור, הכל מושלם כרגע. לשאול תשאל, לא רוצה לשאול אל תשאל. אני דרך אגב חושב שהוא בן אדם רוחני, אבל לא מספיק. במה הוא רוחני? במה בעיני הוא רוחני? למה בעיני הוא בן אדם רוחני ולא מספיק? למה? הוא בן אדם רוחני, למה? כי רוחניות לא מעניינת אותו. הוא אומר תכלס, החבר שהיא פה לא רוצה. רוחניות לא מעניינת אותי. זה אומר שהוא רוחני, בן אדם רוחני אמיתי, זה בן אדם שלא אכפת לו מרוחניות, אכפת לו רק מגשמיות. אומר, תראה, החבל לא רוצה שייפול. רוחניות לך לבלבל את המוח למישהו אחר, יש, אין, לא מעניין אותי. אוקיי? זה בן אדם רוחני אמיתי, אבל מה הבעיה? הבעיה שהוא רוחני לא מספיק. הוא כאילו רוחני כבר, אומר, תראה, החבל מעניין אותי. יש, אין, כאילו. אבל לא מספיק, לך עד הסוף. תחליט, איך שאומרים, עלינו אתה או לצרינו, אתה באמצע שדה הקרב, תבחר צד. אם לא, אתה חוטף לשני הצדדים, אתה מבין? תחליט, אתה שואל את השאלות או לא שואל אותם. אתה מבין, אם אתה שואל אותם, שואל אותם ברצינות, אתה לא שואל אותם, תפסיק לשאול אותם, אתה מתהפך. ובנימה אופטימית זו, נמשיך הפעם הבאה.